אני ממש מתרגשת. וואו, תראי איך הם עומדים. מה, אומייגאד? אני הולכת להפריע להם בירח דבש שלהם. בואו. יואו, זה מטורף. הבית של שבעת הגמדים. ולפתע אני שומעת. היי, ואיזה כיף שהצטרפת אליהם. כבר אני לא מצליחה לדבר. אליי לעוד ולוג, יום רביעי בגיאורגיה, ואנחנו עכשיו, מה? שלישי בגיאורגיה, יום רביעי בשבוע. ביום ראשון היינו חצי יום, זה עדיין נחשב. לא, היינו לילה, אבל טעיתי, כן. תזכור שמיכל תמיד צודקת. האמת שרוב הזמן ניקיטה צודק, אבל לא מדברים על זה. אנחנו ממשיכים את הטיול שלנו, בדיוק ארזנו את כל החדר, וידינו ממש שכאילו לא שכחנו שום דבר. אנחנו עוזבים עכשיו את החדר הזה, ועוזבים גם את טיבליסי. טבליסי. ראית? אמרתי נכון? נכון. יפה. אנחנו נוסעים לעיר אחרת שקוראים לה... ברז'ומי. אמרתי נכון? נכון. ייי. אבל קודם נלך לבית כנסת. נכון. שנמצא בעיר. אנחנו היינו כאן כמה ימים? 3 ימים? כמעט 4 ימים. כן, אפשר לומר. Everybody, let's go. בואו נצא ביחד להרפתקה מוצלחת. לאן נוסעים? כבר תדעו. זה ה-OOTD שלנו להיום. טה-טה-טה. האמת שככה הגעתי לפה. זה בסדר למחזר לוק עם ניקיטה? כולנו ממחזרים. אז קנינו מאיזשהו קיוס. קפה, נמס ואבקה. אין לי מושג מה זה, זה נראה כמו שוקולד. יש בפנים קורסונים. זה ארוחת בוקר שלנו. ככה זה נראה מבפנים. בוא ניתם. מאוד שוקולדי. כאילו השוקולד אשכרה נוזל, בשונה מהקורסונים שלנו. בוא ננסה את זה. אני אעשה כאילו זה אודם. ככה זה נראה מבפנים, זה פשוט שוקולדי עם כל מיני ופל ואגוזים וקרמל נראה לי. וואו! זה ממש טעים, אני מת על זה. וואי, זה בין הטובים. יש דווקא מלא שוקולדים טעימים שאין בארץ, כאילו. וואי, וגם את חייבת לטעום נסקוויק, כאילו השוקולד של נסקוויק, וואו. רגע, זה רק גיאורגי? לא, זה מרוסיה. אוקיי, זה לא גיאורגי, זה רוסי. ניקיטה, איך אפשר לדעת שזה הקפה שלי? עם האודם. יפה! טוב, אנחנו עכשיו מגיעים ליעד. אני ממש מתרגשת. הרחובות כאן מהממים. ניקיטה הפך להיות הצלם שלי חמודי. טוב, הגענו לבית כנסת. זוכרים שהראיתי לכם אותו בלילה? אז ככה הוא נראה ביום. ועכשיו הוא פתוח בשעות האלו. פעם קודמת לא נכנסנו אליו כי הוא היה סגור. זה היה ממש מאוחר. אני מרגישה כבר בבית. הנה, אפילו רשום כאן בעברית מתי זה פתוח. ובוא ניכנס. טוב, אני עכשיו בעזרת נשים. האמת שאני לבד, אין כאן אף אחת. בעזרת גברים יש יותר אנשים. ועכשיו הם מתפללים. יש כאן תמונה של ירושלים. האמת, זה נראה בית כנסת בדיוק כמו שיש בארץ. האמת שהיו הרבה בנים שבאו להתפלל, אז זה היה ממש מרגש לראות את זה. וואו, מגניב. קבלו, יש פה פח של הקקי של הכלב ופח רגיל של בן אדם. לקקי של בן אדם. אנחנו עכשיו בדרך למלון. זהו, להזדקות, נכון ניקיטה? בעשר אנחנו כבר צריכים לצאת עוד חצי שעה. מביאים לנו רכב ואנחנו כבר צריכים להזדקות על המפתחות. לא כמו בצבא שאנחנו עומדים כל אחד לפני כניסה. מסדר בוקר. כן, לא משאירים אחד שיעמוד ליד הכניסה של החדר. כן, לא, זה שונה. יש כאן... פארק מאוד יפה. באנו ממש לא מזמן. אוקיי. עד לא מזמן היה פה ממש מלוכלך מה שסיפור לנו, ונראה חדש מאוד יפה. כן, ניצבו את המקום הזה ממש יפה. הבתים נראים ערכים, כאילו, בפנים לא מרגישים חיים, כנראה שזה ממש עוד לא, כאילו, יצא לפעולה. אולי. איך בא לי לגור בבית כזה? יש כאן גם מזרקה יפה. וואלה, מתאים לי החורף הזה דווקא. יואו, תראו את הפודל הזה! זהו, אנחנו עוזבים. זמן לארוחת צהריים. בוא ננסה את המקדונלדס של גיאורגיה. כל מדינה אני מנסה. יש כאן למדוד חום, ואני בסדר גמור. איזה יפה כאן, וואו, זה ענק. מה, יש להם גם עוגות? זה נגיד אין בישראל. יש להם כאילו קפה, מאפה. טוב, המחשבים יש גם בארץ, זה לא חדש. אם יש משהו שניקיטה ממש אוהב, זה הצ'רי פאי. שהיינו בחול כל הזמן, הזמין את הצ'רי פאי. זה בעצם פאי וחמניות. אני גם ממש אוהבת את ההש בראון, שזה תפוח אדמה כזה קריספי. יש להם כאן מלא ארוחות שאין בארץ. כאן לוקחים את המשלוח. תנקיו, בתיאבון. אגב, כל זה
הנה, עלה כמה אמרת? 48 שקל. שבארץ כנראה שזה היה עולה איזה 100 שקל. ASMR. הנה, תפוח אדמה זה מושלם. אם אתם בחול, תזמינו הש בראון. סיימנו לאכול והזכרנו אוטו. עכשיו כולנו באוטו. ניקיטה וסרגי הולכים לנהוג. גם את רוצה, אלינה? אולי בתוך עיר קטנה. אוקיי. אני היחידה שלא אנהג. יש לי רישיון, אבל עדיף שאני לא אנהג, כי הרבה זמן לא נהגתי. לא נכון. הפעם שישנו לפאב וסתת אותנו הלכה הביתה. נכון. אבל זה היה מזמן. מאוד מאוד צעירה. אוי, תודה. תמשיך, איך היא מרימה לי. אני עדיין מפחדת, אבל לא נורא, אני אתגבר על הפחד ואני אנהג מתישהו. בכל מקרה, האוטו מאוד גדול, אז מאוד נוח. הזכרנו אותו עד סוף הטיול. איך קוראים לאוטו? טויוטה. רב ארבע. אין לי מושג מה זה אומר, אבל אם אתם מבינים, אז בבקשה. אנחנו עכשיו, יש לנו שעתיים של נסיעה עד לבורז'ומי, שזאת עיר קטנה בגיאורגיה. שאלת על אם יש להם צבא, הנה יש להם צבא. אומייגאד, כן, יש להם צבא. גם ראיתי חייל. לא היה לי נעים להצטלם איתו, אבל יש להם מדים מגניבים כאלה, ירוק אבל כזה מנומר. משהו כזה, כן. אם אתם נהנים מהוולוגים בינתיים של הטיול בגיאורגיה, אתם מוזמנים. להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לעשות לייק. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו צבא. אז הגענו לבורז'ומי, וזה לגמרי שונה מטיבליסקי? טביליסי. אני כל הזמן שוכחת איך אומרים את זה נכון. הכל כזה יותר קטן, כי זאת גם עיר יותר קטנה. וסתכלו את הנוף מאחוריי. הערים האלו פשוט מדהימים. העולם שלנו כל כך יפה, אני לא מגזימה. אגב, זה האוטו שלנו, שאנחנו מזכירים אותו. לקחנו אוטו יחסית גדול, שבאמת יהיה לנו יותר נוח. אני רגילה שיש פה דגל ישראל, וכאילו שזה לפי הארץ. אצלם זה לפי כזה אותיות באנגלית, ושילוב של מספרים. זה ממש פה מולי, אז יש את הבית מלון שנשאה בו. הפעם זה בית מלון יותר קטן ואישי. אנחנו קומה למעלה. אז נמשיך עם המסורת שלי ואני אראה לכם סיור חדר מלון. טן טן טן. אז זאת הכניסה. היוש. כולם כבר נכנסו, שמו את הדברים. אז כאן יש לנו ארונות, ואז יש לנו כאן מיטה, ולידה עוד מיטה. אני מתארת לעצמי שזה כאילו אמור אולי שילדים ישנים כאן, לא יודעת. כי זה כאילו לקחנו חדר של משפחה. אז אני ישנה כאן, ניקיטה ישן כאן. אז על כל מיטה יש שתי מגבות. פנים, גוף וקפקפים. אפשר לראות את הנוף מכאן. אני אראה לכם את השירותים. זה כזה מוזר להראות שירותים, אבל אני אוהבת להראות הכל. אז כן, זה חדר השירותים. מאוד לבן, כמו שאתם רואים. מקלחת מאוד גדולה. כאן יש מיטה גדולה. כאן סרגי ואלינה. ויש לנו כאן מיני מטבח כזה. אתם יודעים, קפה, תה, מקרר, שאני מתארת לעצמי שאין בו כלום. יש כאן מיני סלון כזה עם ספה, וכאן יש טלוויזיה, וכאן זה כאילו המזגן, ויש גם מרפסת. המרפסת די גדולה. מתחילה מכאן, וסתכלו עד לשם, ויש המשך. הנוף כאן מהמם, אפשר גם לשבת, לאכול, whatever. ואומייגאד, הנה הנוף שהראיתי לכם מקודם. והנה, המרפסת ממשיכה, וגם כאן יש פינת ישיבה מאוד נחמדה. וזהו. וואו, זה כאילו יוצא עשן מהערים. איזה מגניב. זה כאילו עדים כאלה. כמו בהריקוטר. כן, ממש. זה מטורף. בעיר הזאת ממש רואים את הערים. אמרו לי, בגיאורגיה יש מלא ערים, אז בבקשה, זה לגמרי מטורף. אז הפעם כולנו ישנים ביחד באותו חדר, כי אנחנו הולכים לישון כאן רק לילה אחד, ואז מחר כבר לנסוע לעיר אחרת בגיאורגיה. אז אמרנו כזה, טוב, לילה אחד, לא צריך עכשיו כל אחד חדר משלו. ככה גם חוסכים כסף, יהיה לנו יותר זול. זהו, אז עכשיו אנחנו נטייל בעיר, אז בואו איתי.
הגענו כאן לאיזה פארק ממש יפה. יש כאן גם שוק. תראי איזה חמודים. מה? אומייגאד. יואו! יש כאן פטריות. אין אכילות? לא נראה לי. לא נראה לי, וואי, יש על כל העץ, תראו כמה. לא נראה לי, אבל כדאי לאכול את זה. עכשיו אם אני אוכלת את זה, אני מורעלת, וזהו, הלך עליי. יו, יש גם למעלה. יש כאן נחל מטורף. איך אני אוהבת את הסאונד הזה של המים. יש כאן שלט של הסבר מה שיש כאן. בורג'ומי מינרל וואטר. הנה כל מיני בגדים מחממים. יא, איזה חמוד זה. כמו ברוסיה. מזכיר לי אחד לאחד את השוק של רוסיה. וואי, ניקיטה, תסתכל את הבית הזה. ממש יפה. אז זה בית קפה המקום הזה. איך אני אוהבת שכותבים את התפריט. זה ממש פינטרסט כזה. שלום לחתולוש. מה קורה נשמה? לשנייה הייתי יכולה לחשוב שהיא בובה. כל מיני סוגי ריבות ודבש. גם בבורג'ומי יש כלבים חמודים. מסתבר שיכול להיות שבכל גיאורגיה יש. תראו, יש כאן מיני אוטובוסים כאלה. בטח לתיירים. וכאן, אני חושבת שזה פארק. כשאבא שלי בחול, הוא תמיד משתמש במכונה הזאת. אתה מכניס לכאן כסף, ואז כאילו יוצא לך איזשהו תמונה. תמונה של מקום מאותה מדינה, אז נגיד כאן זה מקומות מגיאורגיה. זה פשוט ממש כמו הסימון כזה. אז אבא שלי אוהב לשמור את זה. אנחנו נכנסים. אפשר לשתות מים, אבל פחות בא לי בגלל הקורונה. וואי, מה זה הפארק המהמם הזה? יואו, תראו! הכלבים משחקים! איזה חמודים! זהו, התאהבו. נראה לי הם רוצים מסאז' מתגלגלים על הגב. כן, כל הטיול הזה בגיאורגיה עושה לי חשק לכלב. אהם, ניקיטה, בוא נאמץ כבר כלב. אהם, אהם. איזה חמודי. איזה כיף זה לראות כלבים משחקים. אז כן, בפארק הזה יש גם חנויות, מזכרות, מכונת צעצועים הזאת, יש כאן מיניון. וואי, זה מושלם. העץ הזה מזכיר לי את נוביגוד. תראה את הבובות האלה. זאת לא אלסה מפרוזן. הגענו לנחל של מקודם. תראו איזה מגניב העץ הזה, ממש עשה כאן צמות. בוא נעשה כמו בקיסקס שלי. אני הולכת להפריע להם בירח דבש שלהם. בואו. וואי, זה יפה פה, חבל על הזמן. כאילו תראי, אנחנו גם הגענו בתקופה טובה, אנחנו הגענו בסתיו. אתה יודע מה זה הסימון הזה? שאתה בדרך הנכונה, כאילו זה לפי דרך מסוימת. ככה זה בארץ. שביל ישראל. כן, נראה לי שאני צודקת או שאני טועה, אבל זה אומר שזה שביל כאילו מסוים. יואו, תראו את הגשר המגניב הזה. אז בעצם מה שקורה זה שזוגות קונים מנעול וזורקים את המפתח, נראה לי, לפה, לנחל. זה מסוים מסמל על אהבה, או שלא חייב זוגות, אני לא יודעת. וואו, הסתכלו כמה אנשים שמו כאן מנעול. זה מפוצץ במנעולים. זה ממשיך עד לשם. זה כאילו אומר לנעול את האהבה שלכם. גם רשום כאן את השמות. גם תאריכים, איזה מגניב. איזה יפה זה עם הנוף הזה. יאללה, רוצה לנעול את האהבה? או לזרוק את האהבה? זהו, נעלת. אין לנו מנעול פה, אבל... לא נורא, פעם הבאה. נראה שכאן יש איזשהו פארק שעשועים עם כל מיני משחקים. ניקיטה, אתה זוכר ברוסיה כשעלינו על המתקן המפחיד הזה למעלה? כן. אז יש את זה גם פה. נכון. רוצה לעלות? בא לך? אני לא, אני פחדתי. הייתי בסוף על הזה של הילדים. נכון. אתה היית על הגדולים. מה לעשות שיש לי פחד גבהים ואני לא מסוגלת לעלות עם הלב. ועוד תארו לכם שאם אני נופלת מזה, אז אני נופלת ישר למים כאילו. לא, כאילו תתארו לכם לעלות על הדבר המפחיד הזה. זה כמו לונה פארק, תראו את האונייה הזאת של הילדים. אבל זה נראה שזה קצת לא בשימוש, כי הכל כאן סגור. מאמין שאין הרבה אנשים וגם בגלל שעכשיו קשמים, אז הרבה מתקנים לא יכולים. נראה לי גם בגלל הקורונה סגרו מלא דברים. אני יכולה להגיד לכם שאמרו לנו שלפני הקורונה הכל היה פתוח 24/7. בגלל הקורונה אז הם עכשיו סוגרים את כל החנויות ואת כל המסעדות הרבה יותר מוקדם, כבר בשעה 10 בלילה הכל סגור. חייבים לסגור. והם פותחים רק ב-9 בבוקר, שזה ממש מאוחר. וגם לא כולם פותחים ב-9 בבוקר. יש כאלה שפותחים הרבה יותר מאוחר. כן. תראה איזה... וואו! אומייגאד! יואו, זה מטורף!
קבלו את זה. המפלים האלו. וואלה, מתאים לי ככה להיות באי בודד, ופתאום למצוא את זה. יש שם למעלה פסל שאין לי מושג מה זה, אבל הוא מחזיק איזה... זה נראה כמו הכדור הזה בארי פוטר הקטנצ'יק, שהם שיחקו איתו, שכחתי את השם. סניץ'? וואי, שכחתי. קיוטי! מיוש! תגידו לי שזאת לא רק אני, שכשאני פוגשת תינוק או כלב, ישר הקול שלי משתנה לקול יותר גבוה וחמוד כזה, או יותר נכון מעצבן. ואז יש לי כזה, היי, מה קורה? מה שלומך? קרינג'י. בלילה בדוק מפחיד כאן. במיוחד שזה נראה ממש שומם. זה, יש גם בישראל את הדבר הזה. תתארו לכם סרט אימה עם המשחקים האלה. כמו משחק הדיונון. משחקי ילדים. יש כאן טרמפולינה, ומעליה יש עוד טרמפולינה. אז ניקיטה אמר... אתם יכולים לקפוץ על טרמפולינה בזמן שאתם קופצים על טרמפולינה. יש כאן מסילות של רכבת, ושם יש רכבת קטנה וחמודה, אבל היא גם לא פעילה. מי רוצה לעשות כושר? יאללה, ניקי, תלך לעשות כושר. קדימה, זה הזמן. אם לא בישראל, אז בחול. קדימה, בוא נראה אותך. וואו, מי זה? ממש דרוק. יאללה, עכשיו ריצה 2 קילומטר וסיימת. יאללה, מרתון. יאללה, אבל תעלי להם קצר, אל תעלי להם את כל ה3 קילומטר. אני אעבוד עליהם שרצת 3 קילומטר. לא. זהו, חברים, הוא רץ. וואו, ניקיטה, איך עשית את זה? מקווה שאת מוחקת את החצי שעה שרצתי פה, וזה... ברור שאני מוחקת, נראה לך אני אראה להם את כל החצי שעה שרצת? יש כאן משחק של Angry Birds. אשכרה, לא רק בפלאפון. יש כאן כנראה את הרכבת הרים הזאת, אבל גם היא סגורה. הנה ספינת הפיראטים שיש בישראל, רק בקטן יותר. היא מלא, תאר לך לעלות על הקיר טיפוס הזה למעלה. זהו, ניקיטה מצא את הבית שלו. בלי משכנתה, אתם מאמינים? בגיל 26. יפה, כל הכבוד, יאללה, סיור בבית של ניקיטה, Welcome to my crib. לא בטוח שאני אכנס לשם. אני אכנס בדוק. פעם ראשונה שיש לי יתרון בזה שאני נמוכה. זה נראה לי הבית של שבעת הגמדים, של גיאה לא יכולה להיכנס לכאן. דרדסים? גם, זה גם הבית של הדרדסים. אוו! דפקתי את הראש. או, הנה עוד בית. זה הבית השני שלי. כמו שאתם רואים, כבר קניתי בית, חברים. אנחנו עושים כאן הפקה של התמונה שלהם. ניקיטה מעיף באוויר את העלים שיש על הרצפה, זה יראה סופר יפה. קבלו איך אנחנו מביימים את התמונה האגדית הזאת. ניקיטה אוסף מלא עלים. 3, 4, ככה מצלמים תמונה לאינסטגרם, חברים, מוזמנים לעקוב למי שרוצה לראות. נו, יצא טוב? אין עלים. אין עלים? לא רואים? הנה. יש! חברים שלי, מה קורה, אחים שלי? איך הוא מקשקש בזנב? טוב, הגענו עכשיו לשוק. וואי, יש פה ריחות מדהימים. אמא, אם את רואה את זה, אני יודעת שאת מתלהבת. הגענו למסעדה הזאת. מקום קטן וחמוד. סגרו לנו פה חדר. יפה, אינטימי. אנחנו יושבים במסעדה מקומית. יש כאן גם כל מיני מאכלים גיאורגיים. טוב, אנחנו יושבים לנו במסעדה, ולפתע אני שומעת שמדברים עברית. ישראלים, איזה עולם קטן. רגע רגע, חכו לי. ולחיים, לחיי אהבה, לחיי ניקיטה, לחיי סרגי, לחיי אלינה, לחיי עצמי. תראו, יש כאן מאחוריי ציור, נכון? זה ציור? תמונה. תמונה? כן, זה תמונה. לא, זה ציור. זה לא, זה תמונה. מה? זה תמונה? זה ממש נראה כמו ציור. ראינו את הגשר הזה? אבל נסענו עליו. וואלה. זה ממש כאן בבוטומי, בוטשומי. ברז'ומי. ברז'ומי. איך קראתם לזה? חצ'פורי? פואג'רסקי. פואג'רסקי. שזה ליטרלי מה שאנחנו אוכלים כמעט כל יום. כולם מתענגים על החצ'פורי. אני מרגישה כאילו אנחנו עושים טעימות בכל המקומות. איזה חצ'פורי, איך היא טעים. גם קאלי, אימא, לכמה אכלנו. רוקח. וואי, זה טיל. ניקיטה הזמין מרק שקוראים לו חרז'ו. חרצ'ו. חרצ'ו. שזה מרק גרוזיני. טעים?
יש לה מרק כזה, בול טעם של המרק שסבתא שלי, זיכרונה לברכה, הכינה לי. מרק פרסי כזה, למרות שזה גרוזיני. מהמם. ככה מכינים תמונה לאינסטגרם. הנה, עכשיו סרגי עושה תמונה לאינסטגרם, סוף סוף שהוא מצלם ולא אנחנו. חינקה לי חברים, זה כבר מוכר וידוע. אני הזמנתי פטריות עם גבינת עזים. שילוב מאוד מעניין, מומלץ. שימו איזה גבינה מומסת בתוך הפטריה שלכם. תיקחו את הפטריות ברגליים. שמעתי איזה אש. סתם אני צוחקת. סיימנו. הנה חברים, זה הגשר שהופיע בתמונה שהראיתי לכם במסעדה. טוב, השעה כבר 8 בלילה ואני רוצה להראות לכם את הנוף בחושך. יש עכשיו רעש של זיקוקים. אומייגאד, תרתי משמע, צדקתי. רואים זיקוקים רחוק. מעניין אם יש חתונה או משהו. האמת שזה מואר בקטנה, אבל זה עדיין יפה. וכן, אני עכשיו אלך לישון. לילה טוב.